מה שוות הבחירות, אם אי אפשר לשלוט בהן? הקואליציה מקדמת הצעת חוק שנועדה להקל על פסילת רשימות ומועמדים ערבים. לא סתם הקואליציה, יו"ר הקואליציה בעצמו. מסגרת הסיפור, בחסות המלחמה, למנוע מתומכי טרור להתמודד לכנסת. נשמע הגיוני, נכון? מי יכול להתנגד לזה? אז זהו, שזה הרבה יותר מורכב. כבר היום, חוק יסוד הכנסת מאפשר פסילה של רשימות או מועמדים לכנסת בשלוש עילות. שלילת אופייה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, תמיכה במאבק מזוין של מדינת אויב או של ארגון טרור נגד המדינה. על בסיס זה למשל נפסלו חנין זועבי ועזמי בשארה, והסתה לגזענות. ככה למשל נפסלו רשימות כך, הרב כהנא. עצם קיומה של רשימה ומפלגה כהנא, כתם על הדמוקרטיה בישראל. וגם המועמדים ברוך מרזל ובנצי גופשטיין. כעת מוצע להרחיב מאוד את היכולת לפסול מועמדים בעילה של תמיכה בטרור. אם היום צריך להראות שהתמיכה היא משהו מרכזי ומתמשך, מעכשיו יספיק גילוי תמיכה או אהדה חד פעמי כדי לפסול מועמד לכנסת. התיקון מבקש להוסיף גם טרור שבוצע נגד אזרחים ישראלים ולא רק נגד המדינה. לא סתם מדקדקים פה בהגדרות. אתם זוכרים שממשלת ישראל יושב שר שהורשע בתמיכה בארגון טרור? אתה הורשעת בהסתה לגזענות. היום כשוועדת הבחירות פוסלת מועמד, זה חייב לעבור אישור של בית המשפט העליון. התיקון מבקש לבטל את המעורבות הזאת ולהפוך את בית המשפט העליון רק לערכאת ערעור. במילים פשוטות, הרבה מאוד כוח לוועדת הבחירות לפסול מועמדים לכנסת. תבינו, על אף שבראשה שופט עליון, ועדת הבחירות לכנסת היא גוף פוליטי לכל דבר, וסיעות הכנסת מיוצגות בה לפי הגודל שלהם. זה לא כלי להילחם בטרור, זה קמפיין פוליטי לפני בחירות. או טיבי או ביבי. זה או ביבי. כחלק מהקמפיין, הקואליציה תנסה לפסול כמה שיותר רשימות ומועמדים. מה שהיא תצליח להעביר, מצוין מבחינתה, כי זה שולח מסר של דיכוי הצבעה בחברה הערבית. ואם את המשפט העליון יבטל חלק מהפסילות, זה רק ייתן תחמושת לקואליציה לתקוף את שופטי בית המשפט העליון כתומכי טרור. ווין ווין לקואליציה. וזה כנראה גם הסיכוי הכי גדול שלה להישאר בשלטון אחרי הבחירות. אסור להקל ראש בהצעה הזו. ועוד שכולנו מתנגדים לטרור, ההצעה הזו היא כלי לדיכוי הצבעה בחברה הערבית, הצבעה שביכולתה לשנות את המפה הפוליטית. זה שינוי כללי המשחק של הבחירות הדמוקרטיות. זה לא כלי להילחם בטרור, זה כלי לשמר את השלטון.